ברוכה הבאה למשקיעה בעצמי, הפודקאסט על תודעה, כסף והגשמה נשית. אני עדי סומך, אני מייסדת האקדמיה לשפע, אני מלווה נשים לצמיחה כלכלית ורגשית מתוך חיבור לעצמן. כאן נדבר על איך לפתח תודעת שפע, לעשות סדר בכסף, להגשים מטרות ולחיות חיים של אושר אמיתי. כל פרק ייתן לך השראה, כלים ותזכורת חשובה, את ההשקעה הכי טובה שלך. בואי נתחיל. היי לכולם, ואיזה כיף שהצטרפתם אליי היום. אני ממש מתרגשת, זה הפרק הראשון של הפודקאסט שלי. אני אפילו לא תכננתי לעשות פודקאסט, אבל באמת כל פנימי העיר אותי היום ב5:30 בבוקר, ומהלב ככה רשמתי את הפרק הזה, וזה חזק ממני, אז בואו נראה לאן זה ילך, אבל איזה כיף שאני מתחילה. אז השעה 5:30 בבוקר, אבל כל פנימי קרא לי לכתוב את פרק הפודקאסט הראשון שלי. אני רוצה להעביר הלאה את הטוב שאני עושה ולומדת על עצמי ואת הכלים שעובדים לי. באופן כללי אני שמה לב שזה דפוס שמוביל אותי. וגם בכמה אבחונים שעשיתי לעצמי, תמיד עלה הצורך הזה לעבור איזשהו מסע ולהעביר אחריי את כל מי שגם נמצאת בנקודת מוצא שלי ורוצה להתקדם לעבר היעד שלי. פגש אותי גם בתחום האיפור והשיער, בתחום הכסף והשפע, בתחום ההתפתחות האישית, בתחום העסקים. אני לא יודעת לאן הפודקאסט הזה באמת ילך, אבל אני רוצה ומתכננת שהוא באמת יעביר הלאה כלים פרקטיים שעובדים לי, בדרך של השפע האישי שלי. זה מאוד שקוף, אני הולכת לשקף לכם פה את הכל ולא משאירה כלום לעצמי. אז קודם כל נעים מאוד, אני עדי סומך, אני נשואה למני ואני אימא של אלה ואביב המתוקות. יש לי 2 עסקים היום, אחד בתחום הביוטי, איפור ושיער, יש לי בו גם את צוות אפיות, מאפרות, מעצבות שיער לקלות, למלוות, למשפחות בכל הארץ, ויש לי את האקדמיה לשפע, בית להתפתחות אישית וכלכלית, שאגב, אני מחפשת שם חדש לעסק הזה, משהו לא מדויק לי באקדמיה לשפע, אז מי שככה שומע את זה ומתחבר ויש לו רעיונות, אני ממש אשמח לשמוע. יש לי בו כמה תוכניות היום, טרנספורמטיביות ליצירת שפע אישי, בקרוב נפתח מחזור נוסף של משקיעה בעצמי, זו תוכנית הדגל שלנו, היא תוכנית מדהימה, היא מכניסה נשים, ובמחזור הקרוב יהיה גם מחזור של זוגות, חד פעמי, לעולם ההשקעות. זה ממש בונה תוכנית שפע אישית להגשמת מטרות וחלומות לכל אחד. יש לנו בתוכנית מנטורים מעולמות ההשקעות, נדל"ן, שוק ההון, קריפטו, השקעות אלטרנטיביות, גם אנשי מקצוע שמלווים את התוכנית, יועץ פנסיוני, יועצת פיננסית, ממש חלק מהצוות, הכל בצמר גפן, זה ממש תוכנית מדהימה. יש לנו כבר 60 בוגרות שמשקיעות היום את הכסף שלהם. עם תוכנית ברורה, עם תוכנית פשוטה, כל אחת יצאה עם תוכנית אחרת לגמרי, כי בסוף באמת נתפר הפאזל האישי הזה של תמהיל ההשקעות שנכון לכל אחת, לפי המטרות ולפי הנקודת מוצא שלה. ונשים כבר התחילו לייצר הון משמעותי וביטחון כלכלי אמיתי, והאמת שגם לא מעט בוגרות שלנו פיתחו את העסק שלהם גם, והגדילו הכנסות וקרו דברים מדהימים שאפילו לא חשבתי, וזה, אני כל פעם מתפעלת מחדש ואני מאוד מתרגשת מזה. אז פתחתי את המיקרופון היום, כי אני רוצה לדבר על אחד הכלים הכי חזקים שאני למדתי בדרך להגשמת החלומות והמטרות שלי. כלי מעולם ההתפתחות האישית והתודעה שנקרא סולם התודעה. סולם התודעה זה בעצם משהו נפשי, זה דיבור עם הקול הפנימי שלנו, זה לא משהו ויזואלי, אבל זה משהו שאנחנו חוות, וברגע שאנחנו נותנות לזה שם ואני נותנת לזה איזשהו דימוי ויזואלי, אפשר ממש לדמיין אותו ולעבוד איתו ולהשתמש בו לטובתנו. אז מה זה בכלל סולם התודעה? סולם התודעה הוא משהו פנימי, נפשי, הוא דיבור עם הקול שלנו הפנימי, וברגע שאנחנו מבינות מה זה ואיפה זה פוגש אותנו, אפשר ממש לייצר איתו תוכנית פעולה. בואו נדמיין סולם. יש למעלה תודעה גבוהה ולמטה תודעה נמוכה, אוקיי? ובעצם הוא מחולק לשתיים. יש את התודעה הגבוהה, תודעה הנמוכה. בחלק הכי עליון של התודעה הגבוהה נמצא המילה הערה, ובחלק הכי תחתון של התודעה הנמוכה נמצאת תודעה הישרדותית. בסדר? יש שם עוד המון שלבים באמצע, ואני לא רוצה להעמיס, אז בואו ניקח את זה ככה די מופשט. במהלך היום כולנו נעות בין מצבי תודעה שונים. לפעמים אפילו כמה פעמים ביום. אולי קמת באנרגיה מטורפת, פתאום ראית איזה סרטון בטיקטוק, עוררה אצלך איזו השוואה פנימית, בום, נפילה, נפלנו למקום הנמוך, או שלהפך, דווקא היינו באיזה מקום כזה סבבה, ופתאום עשינו איזה שיחת טלפון עם חברה, והרימה אותנו לשמיים, עשתה לנו מוטיבציה, ונתנה לנו טיל בתחת, ואנחנו ככה בסופר מוטיבציה והתרגשות ואנרגיה לקראת עשייה. בסדר? אז תודעה גבוהה, בואו נסתכל על זה ככה, זה תחושות טובות, זה אנרגיות גבוהות, דופמין, מוטיבציה, אינטואיציה, שמחה ואושר. וההבדל, התודעה הנמוכה זה בעצם תסכול, חוסר מוטיבציה, הלקאה עצמית, דכדוך,
תחושה כזאת של בסה כבדה, חוסר מסוגלות, חוסר עתיד, חוסר אמונה עצמית, חוסר ביטחון עצמי. בסדר? זה הסיפור. אנחנו נעות כל הזמן על הציר הזה, שנע בין התודעה הנמוכה, מה שדיברנו עכשיו, לבין התודעה הגבוהה, איפה שנמצאת המוטיבציה, השמחה, האנרגיה והחיבור לאינטואיציה שלנו. כל פעולה שלנו שאנחנו עושות בפועל, היא מושפעת מתוך התודעה ומתוך הנקודת מוצא שאני נמצאת בה באותו הרגע. זה לא משנה, אני עדיין עדי בכל אחת מהתודעות האלה, אבל השאלה היא מאיזה מקום בתוכי אני פועלת. למה זה משנה? בגלל שהתודעה שלנו היא יוצרת את המציאות. יש לנו את התודעה, היא מייצרת לנו את הרגשות, והרגשות הן מייצרות פעולות שמייצרות גם תוצאות. לכן כל התוצאות שלנו שאנחנו רואות בפועל שמתגשמות, הן נובעות בבסיס שלהן מתוך התודעה שלנו. ואם נדע לפעול מתוך תודעה גבוהה, אז נצליח לייצר פעולות גבוהות שהן מייצרות תוצאות במקום שאנחנו שואפות אליו. ולהפך, אם נפעל מתוך תודעה נמוכה, נגיע למקומות שאנחנו לא רוצות להגיע אליהם, אוקיי? כשאנחנו נמצאות בתודעה גבוהה, קוראים לנו דברים טובים. אנחנו עושות פעולות שמקדמות אותנו. אנחנו משקיעות, אנחנו יזמות, מרגישות מסוגלות. כשאנחנו נמצאות בתודעה נמוכה, אנחנו מרחיקות את עצמנו מהמטרות שלנו. אם אנחנו מדברות על כסף, כסף ושפע, זה יכול להיראות ככה. תודעה גבוהה, אני בונה עסק, אני שמה לב לכסף שלי, אני משקיעה אותו, אני מסדרת תוכנית לכיוון השפע שלי, עושה לי סדרי עדיפויות על הוצאות, אני יודעת במה אני רוצה להשקיע, מה לא מדבר אליי, מה מגיע מתודעה נמוכה, בסדר? אם אני רואה איזה סרטון בטיקטוק של מישהי שמחזיקה איזה איפור סופר יקר, ואני מתוך תודעה גבוהה מסתכלת עליו, אז אני אומרת, אוקיי, מגניב, אני מבחן האם זה מתאים לי. אם אני מתוך תודעה נמוכה מסתכלת על זה, סיכוי טוב שאני אבוא ואקנה את זה ישר, למרות שזה לא מתאים בכלל לתוך התוכנית שלי, אוקיי? תודעה נמוכה, אני מבזבזת סתם, אני מרגישה עבודה, אני לא מתקרבת לשום דבר שאני באמת רוצה, אם אני מתעסקת בעסק שלי, אני יכולה לעשות טעויות משמעותיות, אני יכולה לענות לא יפה ללקוחות, אני יכולה להרוס איזה משהו שכבר התחלתי לבנות ולהגיד לעצמי שזה רעיון גרוע ולבטל אותו, אוקיי? כשאנחנו נמצאות בתודעה גבוהה, נמשכים אלינו דברים טובים. אנחנו בפעולות מקדמות לעבר המטרות שלנו. מי שמאמינה גם בכוח המשיכה, אז יש לנו איזשהו תדר שאנחנו מוציאות מאיתנו, וחוזר תדר בהתאם. בסדר? אז אם אנחנו משדרות בתדר גבוה, חוזרים אלינו דברים טובים מהיקום, וכשאנחנו משדרות בתדר נמוך, גם חוזרים אלינו דברים לא טובים. אנחנו באמת, שוב, אם אנחנו מדברות על שפע, אז אנחנו בתודעה גבוהה מקדמות את עצמנו במקום של כסף, ובתודעה נמוכה אנחנו בירידה למטה. אף פעם המציאות היא לא, אנחנו כבני אדם, ואם תשימו לב בטבע, שום דבר הוא לא נשאר במקום. אנחנו או בצמיחה או בירידה. או עלייה או ירידה, אין אמצע. אז ככה, באמת, אם הבנו שזה קיים, ושכדאי להיות בתודעה גבוהה, והבנתם למה, ואני בטוחה שגם כל אחת מתחברת למקומות האלה, אם נשים לב שנייה, ונשאל את עצמנו מאיזה תודעה אנחנו עכשיו אפילו שומעות את הפודקאסט הזה, אנחנו נדע לענות לעצמנו מהמקום הפנימי. יכול להיות שלא הגדרתם את זה עד היום בתודעה גבוהה, וסולם התודעה וכל השמות שהכנסתי פה, אבל אנחנו כן יודעות אם אנחנו במצב רוח טוב, או במצב רוח רע, ומאיזה מקום אנחנו פועלות. אז איך אני מזהה את מצב התודעה שלי עכשיו? זה פשוט, אבל זה דורש תרגול. תשאלי את עצמך באמת מאיזה תודעה אני פועלת עכשיו. אני בראש מחלקת את זה ל4 דרגות, ככה הכי נוח לי לפעול. יש לי את התודעה ההישרדותית, זה הכי נמוך שיש, תודעה נמוכה, תודעה גבוהה והערה. בסדר? זה רגעים כאלה ביום של הערות, זה יכול לקרות בכל מיני מקומות, אבל יש את הנקודות האלה שבאמת אני בגבוה, ויש את הרגעים המאוד מאוד נמוכים, ורוב הזמן אנחנו נמצאות איפשהו באמצע. המפתח הוא להיות במודעות, לשים לב ולא לפעול על אוטומט. להתאים את הפעולות למצב תודעה שאת נמצאת בו. כל הזמן אנחנו משתנות וזה טבעי שאנחנו לא נמצאות באותה נקודה, אבל אני רוצה להתאים את הפעולות שלי לתודעה שלי, כי אחרת אני אעשה טעויות או שאני אתקדם מאוד מאוד לאט, אני אעשה 3 צעדים קדימה ו4 צעדים אחורה. כשאתם ממש בלמטה או בלמעלה, זה קל מאוד לזהות את זה. מה שאנחנו צריכות הוא להיות פשוט במודעות במקומות שהם יותר באמצע. אוקיי? כי שם אנחנו הרבה פעמים בכזה, בסדר, סבבה, או כזה, אני בטוב, אבל אני לא בהערה עכשיו, זה לא הרגע הכי מדהים שלי ביום. ואנחנו נמצאות איפשהו באמצע וזזות שם, בתוך הסקאלה הזאת. אז בואו נדבר על כל מצב תודעה ואיך להשתמש בו ואיך להתייחס אליו. אז נתחיל מהתודעה הכי הישרדותית, הכי נמוכה.
קודם כל, אנחנו רוצות כמה שיותר להימנע מבכלל להגיע לשם. אנחנו לא רוצות להיות בתודעה ההישרדותית הזאת, יש רגעים ביום, יש דברים, זה קורה, אנחנו פשוט רוצות כמה שיותר מהר לצאת משם, בסדר? אז איך אנחנו עושות את זה? איך אנחנו יוצאות משם כמה שיותר מהר? קודם כל, לשים לב לטריגרים. מה גורם לי להגיע לתודעה הנמוכה הזאת? אני יכולה לספר לכם מהחוויה שלי, שאני שמתי לב שאינסטגרם, טיק טוק, פייסבוק, כל הרשתות החברתיות, מאוד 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 מורידות אותי, וגם הרבה פעמים מייצרות לי איזה טי, כזה איזה עזרה של תודעה הישרדותית. הרבה פעמים זה השוואה אל מול אחרות, כמה הן מצליחות, איך הן נראות, מה יש להן, וזה שם אותי פתאום באיזה מקום כזה נורא נמוך, אני בחיים לא אגיע לזה גם, אני לא נראית ככה, אני לא בגיל הזה, אין לי את הדברים האלה, לא גדלתי בבית כזה, בסדר, הכל כזה קופץ כשאני משווה את עצמי. וגם יש לי שעות שונות ביום. אני למשל, כשאני קמה בלילה ואני מנסה לחזור לישון, פתאום צפים לי מלא קולות כאלה, מלכים, כועסים, למה לא הספקת את זה, איך לא עשית את זה עדיין, למה עשית ככה ולא עשית ככה, ואיזה דברים, כאילו זה לא בא ממקום חיובי של יופי, מה אני אעשה מחר, אלא זה בא הרבה פעמים מהעבר, אני מסתכלת על דברים אחורה ואומרת למה לא עשיתי ולמה לא הצלחתי ולמה לא הספקתי, בסדר? הרבה פעמים גם אכילה כבדה לפני השינה מאוד מאוד מציפה את זה, אנחנו ישנות פחות טוב וצפים הקולות האלה המורידים. אנשים מסוימים ששואבים לנו את האנרגיה ומורידים את התודעה למטה, חדשות, קפאין, לי ממש כזה מגביר סטרס וחרדות ועושה לי רע. ותשימו לב אצלכם פשוט מה מפעיל טריגר של תודעה נמוכה, ותשתדלו כמה שיותר להימנע ממנו, או לפחות להיות בשליטה מול המקום הזה. גם אם אתם כן רואות חדשות, שימו לב מאיפה אתם צורכות את החדשות, באיזה שעות אתם צורכות את החדשות, איך אתם מסתכלות על הדבר הזה, בסדר? גם אם אנחנו נמשיך בפעולות האלה, אנחנו רוצות תמיד להיות בשליטה. אז ככה, מה קורה כשאנחנו מזהות שאנחנו נמצאות בתודעה נמוכה או הישרדותית? עוד מעט נגיע לתודעה הגבוהה. שנייה, אנחנו בהישרדותית, מה אנחנו עושות כשזה קורה? קודם כל, המודעות. עצם הזיהוי יכול לעזור לנו להימנע מהקול הנמוך ולא להאמין לו. לא לתת לו מקום. תדמיינו אותו כמו החבר הרעיל שלכם, שאתן פשוט בוחרות לא להקשיב לדברים המגעילים שיש לו לומר לכם. בסדר? זה איזה קול פנימי כזה שאנחנו פשוט לא רוצות להקשיב לו, לא רוצות אותו במקום שלנו. אם זה קורה, אנחנו פשוט באיזשהו חסימה. בסדר? אני יכולה להיות שם, לשהות במקום הזה, אני לא צריכה להדחיק, אבל אני לא רוצה להיות קשובה אליו, אני לא רוצה שהוא ינהל אותי. אז זה קודם כל, להיות במודעות ולהבין שאני כמה שפחות רוצה להיות שם. הדבר השני זה להיות בחמלה כלפי עצמנו, להבין שזה מצב תקין, לתת לנו לשהות במקום הזה, זה יכול מאוד מאוד לעזור ודווקא להוציא אותנו הרבה יותר מהר מהמקום הזה. להסתכל על הקול הזה, לחבק אותו, ללטף אותו, לחכות שהוא יעבור, אפילו ממש תנסו ויזואלית, לי מאוד עוזר המקום הוויזואלי, ממש לדמיין איזה קול כזה שצועק ומרביץ וצועק עליכם, בסדר? ופשוט לבוא אליו, ובמקום לחוס עליו בחזרה ולהתאמת מולו, פשוט להסתכל עליו ולחבק אותו, וללטף אותו, ולהגיד לו, אני שומעת אותך, אני פה, זה בסדר. וזה ממש ממש משחרר. פתאום אתם תראו איך הוא קטן, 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 ופשוט מתנדף ונעלם. כשאנחנו מתחילות לריב איתו, הוא הרבה פעמים מתנפח וגדל. בסדר? אנחנו לא רוצות להיות במקום הזה של ההתאמתות, של ההלקאה והתאמתות, ולהגדיל את המקום הזה. אז ממש אפשר להיות בחמלה ולהיות בטוב, ולהבין שזה בסדר וזה תקין. הדבר השלישי זה להפסיק את מה שמוריד לנו את התודעה הנמוכה. ממש לעשות קאט. אני רואה סטורי, זה עושה לי רע, חלס, לצאת. זהו, אני בטיק טוק, אני נשבת לזה, זה עושה לי רע, לצאת מהטיק טוק. אנחנו לא חייבות לשהות במקומות האלה. שימו לב גם שהרבה פעמים יש משפיעניות נגיד מסוימות שגורמות לנו, שמפעילות אצלנו איזשהו טריגר, אוקיי? באיך שהן נראות, במה שהן עושות, במה שיש להן, בצורה שהן מדברות. אנחנו לא חייבות לעקוב אחריהם. אפשר לפחות להסיר עוקב ולראות תכנים שמעצימים אותנו ואנשים שגורמים לנו להרגיש טוב. הדבר הבא זה לא לעשות פעולות משמעותיות, לא לעשות החלטות גדולות כשאנחנו נמצאות בתודעה נמוכה. מכירות את זה שיש לכם איזה רעיון גאוני כזה בבוקר וזה, ואתם עפות עליו, ופתאום אחרי כמה שעות הוא דועך ואתם מוחקות אותו, אתם מרגישות שהוא גרוע, אומרות מה חשבתי לעצמי בכלל, זה לא בשבילי, זה לא מתאים לי, ככה וככה, בסדר? גם תמיד יש תירוצים מאוד מאוד רציונליים לדבר הזה, כאילו,
אני לא כזאת כי אני לא בגיל הנכון, אין לי את הזה, היא מצליחה כי כבר יש לה עסק גדול, יש לה מלא עוקבים, אני לא שם, לא יצליח לי, בסדר? אז אנחנו לא רוצות בכלל לפעול מתוך המקום הזה. אז אפשר לשהות במקום הזה, בסדר? יש הבדל בין לשהות לבין לפעול ולהחליט החלטות גדולות. פשוט ברגע שבא לנו להוריד לעצמנו, אז לשאול את עצמנו, מאיזו תודעה אני עכשיו מחליטה את זה שאני לא רוצה את הרעיון הזה? מאיזו תודעה אני באה? אם אני מזהה שזה מתוך תודעה נמוכה, אז שנייה, לעצור, להגיד, אני אגיע לזה, אני אחזור לזה, כרגע זה לא הזמן הנכון להחליט, לשים את זה בצד של המוח, ושוב לחשוב על זה כשאנחנו באיזושהי תודעה גבוהה. יכול להיות שהדבר הזה באמת לא מתאים לנו. יכול להיות, ומספיק שינוי קטן בשביל שהוא כן יהיה טוב יותר ומדויק יותר. וברגע שאנחנו נסתכל על אותו רעיון מתוך תודעה גבוהה ונדייק, אז אנחנו נהיה בפעולות חיוביות ומקדמות, ולא בפעולות מורידות ומצמצמות. אז זהו, אם חשבנו על הרעיון הזה מתוך תודעה גבוהה, זה כבר אומר שהאינטואיציה שלנו עובדת והקול הפנימי שלנו מדבר אלינו. כנראה שהיה שם, בתוך ליבת הרעיון לפחות, משהו טוב. אז אנחנו רוצות לפעול איתו, אנחנו רוצות לקדם אותו, לא מתוך תודעה נמוכה ולא מתוך ביטול. הדבר האחרון שהוא בתוך תודעה נמוכה, איך לפעול, הוא לעשות פעולות שיעלו לנו את התודעה לתודעה גבוהה. בסדר? אנחנו רוצות כמה שיותר, אמרנו, לצאת מהר מתוך התודעה הנמוכה ולפעול מתוך תודעה גבוהה. אמרנו, זה תקין, זה הגיוני שזה זז, שאני נמצאת במהלך היום במקומות הנמוכים, אבל אני רוצה לעשות פעולות פרקטיות, אני לא רוצה רק לשהות ולחכות שיעבור ויגיע המשיח, אני רוצה לעשות פעולות שיעלו לי את התודעה. אז שימו לב מה אצלכם מעלה את התודעה, אוקיי? אני יכולה לשתף אתכם מה לי עובד. אני חושבת על דברים שעושים לי טוב, על הבנות שלי, על האחייניות שלי, אחיינים שלי. אני חושבת אני רואה תמונות וסרטונים, סתם יכול להיות של חיות חמודות, דברים כזה כיפים שעושים לי טוב. אני חושבת על אנשים שאני אוהבת, מסתכלת בגלריה ביומן שלי, בפלאפון שלי, שומעת מוזיקה שעושה לי טוב, אני הרבה פעמים פתאום כזה באחרי צהריים, כשיורדת האנרגיה, שמה מוזיקה בבית ופשוט מתחילה לרקוד עם הבנות. זה מאוד מאוד מהר, פשוט מעלה את התדר, זה מטורף. עוד משהו שמאוד עוזר זה לעזור לאנשים אחרים, לייעץ, לשתף, למצוא מישהו שצריך עזרה ופשוט לעזור לו, אפילו ברמת כאילו להעביר זקנה את הכביש כזה. עצם העזרה, ושאנחנו יוצאות מהתודעה ההישרדותית, מתוך התודעה הנמוכה להיות במקום של שפע, של עזרה לאחר, זה מאוד מעלה את הדופמין ומעלה אותנו לתודעה גבוהה. עוד משהו שמאוד מאוד עוזר זה לעשות ספורט, אפילו הדבר הכי קטן, לקפוץ, לרקוד, לזוז, לנוע, התנועה ממש מעלה את האדרנלין, את הדופמין, ומעלה אותנו לתודעה גבוהה יותר. בסדר? אז דיברנו פה על מה עושים כשאנחנו נמצאות בתודעה נמוכה. בואו נעבור למה עושים כשאנחנו בתודעה גבוהה. אוקיי? כשאני נמצאת בתודעה גבוהה, הדבר הכי טוב שאני יכולה לעשות זה פשוט לפעול, פשוט להזיז דברים גדולים. בסדר? אני לא רוצה לעשות פעולות שאני עושה על אוטומט, אני רוצה להפעיל את המוח שלי, לחשוב יצירתי ולפתוח לעצמי עוד אפשרויות. אנחנו ממש מחבקות חזק את הרגעים האלה ומשתמשות בהם לטובתנו. אז איך עושים את זה? קודם כל, לכתוב את הרעיונות שעולים לנו בתודעה הגבוהה, לכתוב אותם, לא לחשוב שנזכור ובטח וזה. כשאני רצה עם היום, אני לא תמיד זוכרת מה היה לי. אז ממש להזיז את התחת ולכתוב ולעשות. אנחנו רוצות להספיק כמה שיותר ולפעול על הדברים המשמעותיים ולא על הדברים שעל אוטומט, אוקיי? ממש להשתמש בזה לתוך להכניס לזה את באמת פעולות הגדולות שאנחנו רוצות, וממש לנצל את הרגעים האלה, לפעול, לזוז. את המשימות הפשוטות, האוטומטיות, לקבל כביסה, לשטוף כלים, בסדר, נשמור אותם לרגעים קצת יותר נמוכים. כנראה זה גם יהיה רגעים של תודעה גבוהה יותר ולא הישרדותית, כי יהיה לנו אנרגיה ורצון לקדם משימות, אבל את הרגעי הערה תנצלו לטובת דברים אמיתיים ומשמעותיים. בסדר? אז תעבדו על איזה רעיון שיש לכם, על עסק שאתם חושבות להקים, או שכבר יש לכם, ואתם יכולות לקדם. תייצרו אסטרטגיה, תייצרו תוכן חדש, תכניסו דברים חדשים פנימה, פעולות, אוטומציות, לא משנה, כל דבר שייעל את הזמן שלכם, ושתשקיעו בעצמכם לטווח הרחוק. לי יש מלא פעמים כאלה שאני בנהיגה, ואני כזה בטוב, ובאנרגיה גבוהה, אז זה קורה, זה לא סתם קורה לי בנהיגה, כי פתאום מתנקות לי המחשבות, ואני מנצלת את זה לשיחות טלפון, שיחות עם לקוחות פוטנציאליות, שיתופי פעולה פוטנציאליים ועוד כאלה. אז תזהו מה גרם לכם לתודעה הגבוהה, ותשכפלו את זה.
תנו לזה יותר מקום בחיים שלכם. זה ספורט, אז תעשו יותר ספורט. זה רגעים של שקט, כמו מקלחת, נהיגה. אם כן, אז תעשו מדיטציות. תנו לעצמכם עוד רגעים כאלה של שקט ביום. כנראה תגיעו שוב לתודעה גבוהה יותר. אם זה אנשים שעושים לנו טוב בנוכחות שלהם, והנוכחות שלהם מעצימה אותנו, אז בואו נשהה יותר ליד האנשים האלה, וליד אנשים מהסוג הזה, ופחות ליד אנשים מהסוג השני. בסדר? אם זה מרחבים שפותחים לנו את התודעה, אז נצא יותר לטבע. אם זה פינות בבית שאנחנו יודעות שקל לנו יותר לעבוד מהם, ושהן נותנות לנו השראה, לעומת מרחבים בבית שלנו שמצמצמים אותנו, כל הזמן תהיו באיזה מודעות ובחיפוש כזה, ותדייקו לעצמכם מה עובד לכם. אז בואו נסכם. סולם התודעה זה משהו שכל אחת מאיתנו מטפסת ויורדת בו לאורך היום, גם אם נרצה וגם אם לא. אין אף בן אדם שנמצא כל הזמן בהערה, אלא אם כן זה, לא יודעת, מניה דיפרסיה והוא נמצא במניה. אין דבר כזה. זה במקום הטבעי שלנו אנחנו מטפסים בו ועולים ויורדים לאורך שעות שונות ביום, ולאורך גם תקופות שונות בחיים. בסדר? מן הסתם נשים שמקשיבות לזה, תקופות של מחזור, יכול להיות שהן תהיו באופן כללי בתודעה יותר נמוכה. או תקופות לאורך חודש, כל הזמן אנחנו בסקיילים כאלה, אז יהיה ימים שאנחנו בתודעה הרבה יותר גבוהה, ויהיה ימים של תודעה הרבה יותר נמוכה, בסדר? אז זה גם יכול להיות תקופתי, מן הסתם גם תקופת המלחמה, התקופה שהמדינה שלנו נמצאת בה כבר 1.5 שנה, היא מלכתחילה, הנקודת מוצא שלנו היא קצת יותר נמוכה, כי הדברים מזעזעים סביבנו, בסדר? אבל עדיין, גם בתוך זה, אנחנו נעות בתודעה שלנו, בין תודעה גבוהה ונמוכה, כל הזמן. אנחנו פשוט רוצות להכיר את הדבר הזה, ולהשתמש בו לטובתנו. לתת הרבה יותר מקום לרגעים של תודעה גבוהה, והרבה פחות מקום לרגעים של תודעה נמוכה. אנחנו רוצות לעשות פעולות שיגרמו לנו להעלות את התדר, לצמצם בפעולות שיורידו לנו אותו, ולעשות טרנספורמציות כשאנחנו בזיהוי של תודעה נמוכה, כדי להשתדל לשנות את התדר. לעשות כמה שיותר פעולות משמעותיות ומקדמות כשאנחנו בתודעה גבוהה, כדי להצליח להתקדם הרבה יותר מהר לעבר המטרות שלנו. אז איך באמת לפעול כשאנחנו בסולם התודעה, לאורך היום, עם סולם התודעה, ככלי להשגת המטרות שלנו. אני מסכמת לנו, בסדר? קודם כל לזהות, להיות במודעות מאיזה תודעה אנחנו פועלות, לפעול לעבר המטרות כשאנחנו בתודעה גבוהה, לעצור כשאנחנו בתודעה נמוכה, לעשות לאורך היום כמה שיותר פעולות שמעלות לנו את התודעה, וכמה שפחות פעולות שמורידות לנו אותה. ספרו לי אם אתם מזדהות, אם זה מדבר אליכם, אם זה נגע בכם, אם אתם רוצות שאני אקליט עוד פרק, ואם כן אז גם תספרו לי אם יש דברים שהייתם רוצות שאני אדבר עליהם, ספרו לי אם זה קורה לכם, וגם איזה פעולות תשתפו אותי ואת כולנו, איזה פעולות אתן עושות כדי להעלות את התדר, ונוכל גם לקחת אותם ולשכפל ולעשות גם בעצמנו. תנו לי עוד רעיונות כזה שמעלים את התדר, דברים שמרימים למעלה, כי בסוף מה שעובד לאחד כנראה יעבוד גם לעוד, וזה משהו שאני גם גיליתי. אני חשבתי שהעולם הפנימי שלי הוא שייך רק לי ורק אני חובה את הדברים האלה. וברגע שגיליתי שלא, זה גם נורא נורא משחרר, וזה גם, את אומרת, וואו, כאילו אני יכולה ללמוד מאחרים, מה שעבד להם יעבוד גם לי. מטורף. אז אנחנו רוצות להשתמש בזה, ואנחנו רוצות שזה יעבוד לטובתנו. תשלחו את הפרק הזה גם לחברה שזה יכול לעזור לה, ותשתפו אותי איך היה לכם, וגם אני מזכירה, אם יש לכם רעיונות לשמות חדשים לאקדמיה לשפע, דברו אליי. אז תודה רבה לכם, ולהתראות בפרק הבא. אני הייתי עדי, ושמחתי מאוד לשתף אתכם היום. אם אהבת את הפרק, דרגי אותו ב5 כוכבים, שתפי אותו בסטורי שלך ותתייגי אותי בעמוד האינסטגרם שלי, עדי סומך, הלינק בתיאור. ככה נוכל להמשיך להפיץ יחד תודעת שפע ולהגיע לעוד נשים שצריכות את זה. ניפגש בפרק הבא, ועד אז תמשיכי להשקיע בעצמך.